שלום, אנחנו בכל ברכת מזון אומרים ארץ חמדה טובה ורחבה. ולמה אנחנו אומרים את זה? אז ספרתי, ואתם מוזמנים לספור יחד איתי, כמה פעמים משה רבנו אומר על ארץ ישראל שהיא טובה. אני ספרתי רק על פרשיות ואתחנן ועקב, וספרתי שם כמעט 30 פעם. 30 פעם בשתי פרשיות. למה? כי אומר לנו משה רבנו, רוצה לגלות לכם סוד, הארץ הזאת היא ארץ טובה, אבל לא רואים את זה. לכן אני מספר לכם את זה כל כך הרבה פעמים שתשימו לב, היא טובה. ומסביר השפת אמת ואומר, כולנו מכירים על ארץ ישראל שכתוב עליה בנביא שהיא ארץ צבי. אז מה זה ארץ צבי? כולם מכירים מה הצבי אין אורו מחזיק את בשרו. מסביר השפת אמת מה הכוונה. האור זה החיצוניות והבשר זה הפנימיות. אז הוא אומר, בארץ ישראל החיצוניות היא יותר קטנה מהפנימיות. בחיצוניות היא נראית קטנה, אבל הפנימיות היא הרבה יותר גדולה. כמו בית המקדש, עומדים צפופים, משתחווים ובוכים. כמו ארץ ישראל שנמתחת. כן, הפנימיות שלה היא הרבה יותר טובה ממה שרואים בחיצוניות. ולכן משה רבנו חוזר ומספר ואומר לנו כל הזמן, זאת ארץ טובה, תקשיבו לי, ארץ נפלאה, הר הטוב הזה בלבנון. הוא חוזר על זה עשרות פעמים, עשרות פעמים. יש עוד דבר שמשה רבנו חוזר עליו עשרות פעמים בספר דברים, ולא רק. זה הארץ אשר השם נשבע לאבותינו. למה הוא חוזר על זה כל כך הרבה פעמים? לומר שהארץ אלוקים נשבע. כי אם אלוקים נשבע, מי יכול לעצור? בי נשבעתי נאום השם. אלוקים נשבע בעצמו. בי נשבעתי. אדם נשבע באלוקים, מבהיל. אדם נשבע בספר תורה, זה מבהיל. אלוקים נשבע באלוקים. מה יותר מזה? אלוקים נשבע ואומר, הארץ שלכם, אם הוא נשבע, אם הוא נשבע, והוא אומר שהארץ היא טובה, אז מי יכול להגיד אחרת? מי יכול לומר אחרת? אדם צריך לדעת, זאת האמת. תורתנו אמת ולא תהיה מוחלפת. זאת אמת לאמיתה. רואים את זה היום בחוש? איזו התחזקות עצומה בתורה יש פה. איזו התחזקות עצומה בתלמודי התורה יש פה. איזו התחזקות עצומה בתשובה יש פה. נפלאה. ואיזו ירידה בקליפות יש פה. כי ברוך השם, בארץ ישראל, ההתבוללות היא מאוד קטנה. יש עוד קצת, וצריך להתאמץ על זה. אבל ביחס למה שקורה בחוץ לארץ, השם ירחם. השם ירחם. אין בית אשר אין שם, כן. אין משפחה. איזה כאב, יהודים, צדיקים, בני אברהם, יצחק ויעקב, נופלים לקליפות בחוץ לארץ. אחי, אחי, אחי היקרים, תחשבו לילדים שלכם, תחשבו לנכדים שלכם, תחשבו לנינים שלכם. בואו, בואו, בואו לארץ אשר עיני השם אלוקיך בא, מראשית שנה ועד אחרית שנה. ארץ אשר אבני הברזל, ארץ חיטה ושעורה. וגפן ותאנה ורימון, ארץ את שם הנדבש. בואו, בואו הביתה, בואו לארץ שלכם. אנחנו שומרים לכם עליה, היא שלכם. בואו, רוכשו את הארץ. השם ישמור עליכם. בהצלחה, תבורכו, תבורכו עד בלי די. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.